פתאום הגיע היורה, כתבה ריקי זקן. יום אחד פתאום, בלי להודיע, הישר מן הרקיע הגיע היורה. לא מתחזה, יורה אמיתי וחזק, נוקש על כל חלון וגג. טיף טיף טף, מתחלפת עונה, מסביב עננה. פתאום ביום אחד, בלי להודיע, ענן מן הרקיע מוריד את המטר. טיף טיף טף, הוא שר, היורה כבר כאן ואני מאושר. חיכיתי לו מאוד, כי אני אוהב שלוליות. יום אחד פתאום, בלי להודיע, הישר מן הרקיע הגיע היורה.